יומא דף סמך גימל, מתחילים בעזרת השם, דף סמך בית עמוד ב', תשע שורות מלמטה, במילים תנו רבנן. המקום שבו האדם נמצא משפיע על ההרגשה שלו. אי אפשר להשוות את ההרגשה שהאדם מרגיש כשהוא נמצא בבית הפרטי שלו, להרגשה שהוא מרגיש כשהוא מתארח אצל מישהו אחר. אי אפשר להשוות את ההרגשה שאדם מרגיש כשהוא חלילה מוזמן לתחנת משטרה או לבית משפט או חלילה לבית סוהר להרגשה שהוא מרגיש כשהוא הולך לאולם שמחות יוקרתי, איזה בית מלון מפואר. המקום משפיע על לב האדם. כותב ספר החינוך מצווה קפ"ו מתוך קביעות המקום והגדלתו ויראתו אל לב בני אדם. ככל שהמקום יותר מכובד, מלכותי, זה גורם לכל אחד שמגיע למקום כובד ראש, יראה. נפשם מתפעלת שם לטוב כשאדם מגיע למקום קבוע, מסודר, גדול, והלבבות מתרכים ונכנעים לקבל עול מלכות שמיים שלמה. כשאדם בא לבית מקדש, מקום קבוע, מקום גדול, הוא מקבל יראת שמיים. הוא יכול להקריב את הקורבנות בחצר של הבית. זה לא אותו דבר. זה כמו שבן אדם יוצא לעשות מה שנקרא גריל על האש, בא להכין לעצמו בשרים על האש. הוא לא מקבל את אותה הכנעה, את אותו יראת שמיים. לכן אומרת התורה, פרשת אחרי מות בספר ויקרא, מדבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל, ואמרת עליהם, זה הדבר אשר ציווה השם לאמור, ואז הוא מצווה. איש איש מבית ישראל, אשר ישחט כל בהמה טהורה שהיא שור או כסף או עז במחנה, הוא שוחט את זה סתם במחנה, לא בבית מקדש. או אשר ישחט מחוץ למחנה, וזה קורבן. ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, לא, ה... לא הביא את הקורבן לבית המקדש? להקריב קורבן להשם לפני משכן השם? מה עשית? לקחת שור, שמהרגת אותו. מה תגיד? המדרגה של האדם גבוהה יותר מהמדרגה של השור, לכן מותר לי לשחוט שור. נכון, אבל לא סתם. סתם לשחוט שור? אם אתה שוחט אותו בשביל לאכול מהבשר שלו, התורה התירה לך. אם אתה עושה את זה לפי התנאים הנכונים. אם אתה מביא אותו קורבן, מצווה אתה עושה. אבל סתם להרוג את השור, את הכבש, את העז? הרי זה קורבן ולא בבית המקדש. דם יחשב לאיש ההוא, אתה סתם שופך דמים. ואם זה בהמה, מותר לשפוך את הדם שלה? דם שפך! זה עונש. ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. כאן התורה מלמדת אותנו מה שנקרא בשתי מילים, שחוטי חוץ. קורבן צריך להקריב בבית המקדש. לא מחוץ לבית המקדש. מביאה הגמרא, תנו רבנן, שני שעירי יום הכיפורים, ביום הכיפורים מביאים לכהן גדול שני עיזים, שני שעירים, והוא לוקח שתי גורלות, אחד כתוב עליו להשם ואחד לעזאזל, והוא מגריל איזה שעיר יהיה להשם ואיזה שעיר לעזאזל. אבל לפני שהוא עשה את הגורל הזה, השעירים כבר קדושים, כי הרי לוקחים אותם מהכסף של בית מקדש, מכסף של הציבור, תרומת הלשכה, אז יש להם כבר קדושה של קורבן. ששחטם בחוץ, זה כמו קורבן ששחטו אותו מחוץ לבית המקדש. אם הוא שחט את השעירים האלה, עד שלא יגריל הכהן גדול עליהם, ועדיין לא נקבע איזה שעיר להשם ואיזה שעיר לעזאזל, אז לא משנה איזה שעיר הוא שחט. חייב על שניהם משום שחוטי חוץ. אבל אם השחיטה הייתה מי שהגריל עליהם, והכהן גדול כבר על ידי גורל קבע איזה שעיר להשם ואיזה שעיר לעזאזל, הוא יהיה חייב רק אם הוא שחט את השעיר להשם מחוץ לבית מקדש. רק על של שם, כי השעיר להשם ראוי לקורבן חטאת. הוא פטור על שעיר לעזאזל, כי השעיר לעזאזל לא מקריבים אותה כקורבן. שואלת הגמרא, רגע, אז אחד מהשעירים פה אמור להיות שעיר לעזאזל. אז עד שלא יגריל עליהם, למה חייב על שניהם? הרי כרגע אי אפשר להקריב אותם לקורבן, הם לא השעיר הזה ולא השעיר הזה לא ראויים להשם. למה החזו? למה הם ראויים? בא רב חיסדא עם יסוד. היסוד של רב חיסדא ילווה אותנו בהמשך. אמר רב חיסדא נכון, שני השעירים האלה שלקחו כסף מתרומת הלשכה של בית המקדש, כסף ציבורי, וקנו אותם, שני השעירים האלה כרגע אתה לא יכול להקריב אותם קורבן. ויותר מזה, עוד אחד מהם הולך להיות שעיר לעזאזל שגם לא יהיה קורבן בעתיד. אבל, הואיל, זה המילה, מילת המפתח. אומר רב חיסדא, אומרים הואיל. מה פירוש הועיל? הועיל וראוי לשעיר הנעשה בחוץ. כל אחד מהשעירים האלה, נכון, אני לא מייעד אותם כרגע לקורבן את שניהם. רק אחד מהם בסוף יהיה קורבן שעיר להשם מבין שני השעירים. אבל כרגע, לפני שהכהן גדול עשה את הגורל, איזה להשם ואיזה לעזאזל, כל אחד משני השעירים האלה, ראוי שיקחו את השעיר הזה בשביל קורבן מוסף. לא להשב ולא לעזאזל, משהו שלישי. ביום הכיפורים גם מקריבים קורבן מוסף, שעיר. הואיל <עוד> <עוד> וראוי לשעיר הנעשה בחוץ, שעיר מוסף של חטאת, של יום הכיפורים. שואלת הגמרא, <עוד> יש שתי שעירים, שני שעירים שמקריבים אותם כקורבן. מה שאמרנו למוסף, שעיר חטאת למוסף של יום הכיפורים, אבל יש עוד קורבן שמקריבים משעיר ביום הכיפורים. שעיר להשם, שעיר חטאת שמכפר על עם ישראל. ומה ישנה לשעיר הנעשה בפנים דלא? למה לא בחרת, רב חיסדא, לומר, הואיל והשעיר יכול להיות קורבן, שעיר להשם? לא חייב להיות שהוא יסער לעזאזל. למה, למה אתה לא אומר שהואיל וכך? אם אדם שוחט את השעיר הזה בחוץ, הוא יהיה חייב. התשובה, כי כרגע אתה לא יכול להקריב את השעיר הזה בתור שעיר להשם. דמחוסר הגרלה, התורה אומרת שצריך לעשות גורלות כדי לקבוע איזה שעיר להשם ואיזה שעיר להזלזל. אז אף אחד משני השעירים האלה כרגע לא ראוי לקורבן של שעיר להשם. אז השעיר הנעשה בחוץ, הכוונה מחוץ להיכל, השעיר של המוסף שמקריבים אותו למזבח החיצון שבאזהרה. נע מלוך זהי כרגע. דמחסרי עבודת היום, יש סדרה שלמה של עבודות שקודמת למוסף, לשעיר חטאת של מוסף, זה עוד בהמשך יקריבו אותו. וכדי להגיע להקריב את הקורבן מוסף הזה, יש סדר שלם של עבודות שצריך קודם לעשות, אז הוא עדיין לא ראוי. בתר אצט הגמרא יש הבדל. רב חיסדא, שהסיבה שהוא מחייב, אחד ששחט את אחד השעירים, שיעדו אותם בהמשך לעשות עליהם גורלות. אם הוא שחט אותם מחוץ לבית מקדש, הוא יהיה חייב. אומר רב חיסדא, למה? הואיל וכל אחד מהשעירים האלה יכול להיות קורבן מוסף של... שעיר מוסף של חטאת, של יום הכיפורים, למה הוא לא בחר לומר שכל אחד מהם ראוי להיות שעיר להשם? כי יש הבדל גדול. כסבר רב חיסדא, אין דין של מחוסר זמן. בקורבן כזה שהזמן שלו שהוא צריך להיות מוקרב זה לבוא ביום. את הקורבן מוסף של יום הכיפורים הולכים להקריב היום. נכון, יש עוד כמה עבודות שקודמים, אבל זה אמור להיות היום. לכן הקורבן מוסף נחשב שהוא כן הגיע זמנו. אם ישחטו שעיר לשם קורבן מוסף זה ראוי להיחשב כשחוטי חוץ, כי במשך היום אמורים להקריב אותו. אז תשאל, גם השעיר להשם אמורים לשחוט היום? התשובה היא, השעיר להשם, בבהימה עצמה, עוד צריך לעשות עליה גורל. לכן היא לא נחשבת עדיין ראויה. לעומת זאת, השעיר מוסף, נכון שיש שורה של דברים שצריך לעשות קודם, אבל זה לא קשור לבהימה הזאת עצמה. השעיר חטאת של מוסף של יום הכיפורים כעת כבר מוכן לקורבן. לכן זה לא נחשב מחוסר זמן. אם ישחטו אותו בחוץ כעת, כבר חייבים על שחוטי חוץ. אז אפילו שעיר אחר שהוא לא שעיר של חטאת של מוסף, עצם זה שהוא ראוי להיות שעיר חטאת של מוסף, אם ישחטו שעיר שהקדישו, שקנו אותו מכסף של תרומת הלשכה, מבין שני השעירים שראויים להיות בשביל הגרלה, אם, אם שחטו אותם מחוץ לעזרה, חייבים משום שחטו חוץ, כי כל אחד מהם ראוי להיות שעיר של מוסף. אמר אבינה, אשתא דאמר רב חיסדא את היסוד שלו. כעת שרב חיסדא אמר את היסוד שמחוסר הגרלה כמחוסר מעשה דמי. זה שכל אחד משני, משני השעירים האלה לא ראוי להיות שעיר להשם, כי אני צריך לעשות עליו עדיין הגרלה. אז משום שעיר להשם זה לא נחשב שחוטי חוץ, כי עדיין צריך לעשות עליו הגרלה. הדה <עדה> אמר רב יהודה אמר בשם שמואל, קורבן שלמים. הרי אתה לא יכול לשחוט קורבן בבוקר לפני שנפתחו שערי העזרה. ששחטם קודם שנפתחו דלתות ההיכל. עוד לא נפתחו גם דלתות ההיכל. אתה לא יכול לשחוט קורבן שלמים לפני שפתחו את הדלתות של ההיכל גם. אז אם שחטו קורבן שלמים לפני שנפתחו דלתות ההיכל, הם יהיו פסולים. שנאמר, ושחטו, פתח אוהל מועד. שאוהל מועד, שזה ההיכל, צריך להיות פתוח. ורק אז כשר לשחוט את הקורבן שלמים. בזמן שהוא פתוח ההיכל ולא בזמן שהוא נעול. אם כן, אם שחתם את הקורבן שלמים בחוץ, אבל זה היה קודם שנפתחו דלתות ההיכל, הוא יהיה פטור. זה לא נחשב שהוא עשה שחותי חוץ. מה היא טעמה? מה הסיבה? אותו... אותה סיבה שאמר הרב חיסדא. כמו צעירים לפני ההגרלה, אתה אומר שאין בהם שחותי חוץ, כי עדיין צריך לעשות את ההגרלה? מחוסר פתיחה כמחוסר מעשה דמי. גם זה שחסר עדיין לפתוח את השערים של ההיכל כדי שהקורבן שלמים יהיה כשר, כדי שיהיה אפשר לשחוט את הקורבן שלמים, לפני שפתחו את השערים של ההיכל, זה נחשב מחוסר מעשה הקורבן שלמים. צריך עדיין לפתוח את השערי ההיכל? אז אין פה עדיין שחוטי חוץ. כמו שאם עדיין לא עשו גורל. אם שחטו אחד מהשעירים בחוץ, זה לא נקרא לפי רב חיסדא שחוטי חוץ? כי זה עדיין מחוסר מעשה, עדיין חסר את ההגרלה. ככה גם שלמים, חסר לפתוח את ההיכל, אז עדיין לא נקרא שחוטי חוץ. שואלת הגמרא, מה אמר רב חיסדא? אחד משני השעירים. שעדיין לא עשו עליהם הגרלה. אמורים לעשות הגרלה לקבוע איזה, להשם איזה, לעזאזל, עדיין לא עשו הגרלה. אם שחטו אחד מהשעירים האלה מחוץ לבית מקדש, חייב. למה חייב? הואיל וכל אחד מהשעירים ראוי להיות שעיר של קורבן מוסף. ומייט לילא רב חיסדא את הסברה של הואיל? שזה יהיה, הוא יהיה חייב משום שחוטי חוץ, אם הוא שחט את השעיר מחוץ לבית מקדש. אפילו שכרגע הקורבן הזה לא ראוי, כי הרי זה מיועד להיות שעיר להשם או שעיר לעזאזל, ועדיין לא עשו הגרלה, אבל מקבל הואיל והוא יכול להיות שעיר של מוסף, ששעיר מוסף הוא לא מחוסר זמן, לא חסר שום דבר לעשות בו, כי היום אומרים להקריב אותו, אז לכן הוא יהיה חייב, כי זה ראוי להיות קורבן מוסף. ואמר רב חיסדא כאן רב חיסדא בא ואומר הלכה, בהלכה של רב חיסדא יש את הדעה שלו ויש את הדעה של רבי יוחנן. בדעתו של רבי יוחנן עצמו יש שתי דעות בין התלמידים שלו מה הייתה דעתו של רבי יוחנן. לגבי מה, מה הנושא? במסכת פסחים באריכות הגמרא דורשת חידוש נפלא מאוד. בדרך כלל כל קורבן, אם זה קורבן עולה, שלמים, תודה, הוא ראוי לשם הקורבן שלשמו הקדישו אותו. ואם תשחט אותו לשם קורבן אחר, יש פה איזושהי בעיה. אולי בדיעבד זה יהיה כשר, אבל, אבל זה לא טוב לשחוט אותו לשם קורבן אחר. אבל קורבן פסח? יש מקרים שרק אם תשחט אותו לשם קורבן אחר הוא יהיה כשר. איך ייתכן דבר כזה? התשובה היא, קורבן פסח, בזמנו, מתי מקריבים קורבן פסח? ערב פסח, י"ד ניסן אחרי חצות. אם תשחט אותו לשם פסח, עשית טוב, הקורבן הזה יהיה כשר. אם תשחט אותו שלא לשמו, הוא יהיה פסול. לעומת זאת, בשאר ימות השנה, בט"ו בשבט, תשחט קורבן פסח, לשם פסח הוא יהיה פסול. תשחט אותו לשם שלמים, רק אז הוא יהיה כשר. פסח בשאר ימות השנה, לשם שלמים כשר. ואם שחטו אותו מחוץ לעזרה, פסח ששחטו בחוץ, לא בערב פסח, בשאר ימות השנה. אם הוא שחט אותו לשמו, לשם פסח, שאם הוא היה שחט את זה בתוך העזרה לשם פסח זה היה פסול. אז פה כשהוא שחט את זה מחוץ לעזרה, זה לא נקרא שחוטי חוץ, הוא יהיה פטור. כי זה לא ראוי. להקרבה בתוך בית מקדש לשם פסח, רק לש, לשם שלמים, ופה הוא הקריב את זה לשם פסח. דווקא אם הוא הקריב את הקורבן פסח בשאר ימות השנה מחוץ לאזהרה, שלא לשמו, אלא לשם שלמים, שאם הוא היה שוחט את זה בתוך האזהרה, את הקורבן פסח לשם שלמים, זה היה כשר. רק כשהוא שחט את זה מחוץ לבית מקדש, הוא חייב בשום שחוטי חוץ. מדייקת הגמרא. סתמה, דשלא לשמו. הוא מפורש מכוון, כשהוא שוחט את הקורבן פסח, לשם שלמים, לא לשם פסח. הא וסתמה, אם הוא סתם שוחט את הקורבן, הקורבן הזה הוא בעצם מוקדש לשם פסח. הוא שוחט את הקורבן הזה, הוא לא מכוון לשם קורבן מסוים. מה תגיד? סתמה זה כנראה לשמו הוא. זה לשם פסח. ומכיוון שזה לא ראוי לשם פסח, אפילו לא בבית מקדש, אז כשהוא שוחט את זה מחוץ לבית מקדש הוא יהיה פטור. בסדר. יש את השאלה, רגע, ומי אומר את ההלכה הזאת? רב חיסדא. אז קודם כל, בלי קשר, אנחנו הרי נצטרך את זה בשביל ההמשך. טוב לדעת את דעתו של רב חיסדא בעניין קורבן פסח בשאר ימות השנה, שהוא מחלק. כמובן, כששוחטים אותו מחוץ לאזהר, הוא מחלק. <חלק> <חלק> אם אתה שוחט את הקורבן פסח לא כדין, די, שאתה שוחט אותו לשם פסח, ועכשיו זה הרי לא רב פסח, אז את... האדם יהיה פטור מ... מהעונש על שחוטי חוץ, זה בשוגג למשל מקורבן חטן. אבל אם הוא שחט את זה שלא לשם פסח, אלא לשם שלמים, אז דווקא הוא יהיה חייב, כי אם הוא היה שוחט את הקורבן פסח לשם שלמים, שר ימות השנה, הרי, אם הוא היה שוחט את זה באזהרה, הוא הרי זה היה כשר, אז כשהוא שוחט את זה בחוץ, הוא חייב משום משמשכותי החוץ. זה דעתו של רב חיסדא. אבל כשאנחנו מדייקים את דבריו של רב חיסדא, זה נראה שהוא לא סובר רועי, שאם שחטתי את זה לשם קורבן, אחד, אני אהיה חייב... למרות שכרגע הקורבן הזה לא כשר, הואיל והייתי יכול לשחוט אותו לשם קורבן מסוים שבמקרה הזה, אם זה היה בעזהרה זה היה כשר, אז אם שחטתי את זה, את זה בחוץ אז אני אהיה חייב? הרי אם זה נכון, גם כאן, כשאדם שוחט קורבן פסח, באמצע השנה, בט"ו בשבט, לשם פסח, אם זה היה בעזהרה, זה היה קורבן פסול. שחטתי את זה מחוץ לעזהרה, מה אתה אומר שאני אהיה פטור? משחוטי חוץ? למה? לימה, תאמר גם כאן מה שאתה אמרת לעניין שני של יום הכיפורים, שכל אחד מהם, אפילו לפני הגרלה, היות והוא ראוי להיות של מוסף של יום הכיפורים, הוא נחשב ראוי, הואיל והוא ראוי להיות מוסף של יום הכיפורים, אז חייבים עליו משושכותי חוץ, אז גם כאן תגיד אותו דבר. לימה, הואיל וראוי, אקרובם פסח ושאר ימות השנה, שלא לשמו, אם תקריב אותו בפנים זה יהיה כשר. אז אם אני אשחט אותו בחוץ, אם הייתי שוחט אותו שלא לשמו, אז אדם ששחט שלא לשמו, קורבן פסח בחוץ, הרי הוא, הוא הרי ודאי חייב. אז למה אם הוא שחט לשם פסח הוא יהיה פטור? כלומר, הואיל, ואם הוא היה מקריב את זה שלא לשמו, הוא היה חייב, אז גם כשהוא מקריב את זה לשמו, שיהיה חייב. בתר אצל הגמרא יש הבדל. אה, חי אשת וכי יש השוואה בכלל? בין קורבן פסח באמצע השנה לבין שני השעירים של יום הכיפורים. האטאם, קורבן פסח, לפי דעתו של רב חיסדא, באי עקירה. כדי שקורבן פסח, שמקריבים אותו לא בערב פסח, באמצע השנה, אני יודע, בט"ו בשבט, כדי שהוא יחשב קורבן כשר, אתה צריך במפורש לעקור ממנו שם פסח ולהקריב אותו במפורש לשם שלמים. וכל זמן שלא הקרבת אותו במפורש לשם שלמים, הוא נשאר בשם פסח שבו. ואם היית מקריב אותו בפנים, בתוך האזהרה, זה היה פסול. אז לכן כשאתה מקריב אותו בחוץ, זה לא נחשב שכותי חוץ, כי זה לא ראוי לקורבן במצב כזה. אבל היי, אותו שעיר שיעדת את השני שעירים בשביל לעשות עליהם גורל, כרגע כל שעיר ושעיר מהם, ככה כמות שהוא, אתה יכול להקריב אותו לחטאת בשביל מוסף של יום הכיפורים. לא בעיה עקירה, אתה לא צריך לעקור אותו ממה שייעדת אותו לשני השעירים של הגרלה. גם בלי שתעקור אותו, כרגע אתה יכול ברגע לקחת אותו ולהחליף את הייעוד שלו מאחד השעירים של ההגרלה לשעיר של מוסף. על זה אומר רב חיסדא, שאם תשחט אותו בחוץ, אם האדם שוחט את השעיר הזה בחוץ, הוא יהיה חייב, הואיל וזה יכול להיות קורבן מוסף. של יום הכיפורי. והגמרא, שבעצם את אותו דין ודברים, רבא בר שימי מתני להוא את שתי האמרות שאמרנו בשם רב חיסדא, הוא אמר את זה בשם רבא, בדרבא. שאמרה אחת אמרנו ששני השעירים לפני ההגרלה, אם הקריבו אותם בחוץ, חייבים עליהם כי הם ראויים להיות קרובן מוסף מצד אחד. ומצד שני, פסח ששחטו אותו בשאר ימות השנה בחוץ, פטורים. הוא אמר את שתי האמרות האלה לא בשם רב חיסדא כמו שאנחנו אמרנו להם, בשם רבא. ואז זה סותר, והוא תירץ את אותו תירוץ. בהתחלה קשי לדרבא דרבא, והוא תירץ את אותו תירוץ שאנחנו תירצנו משנה כדי שנינן שבפסח, בשביל שזה יקשר בבית מקדש עצמו, אתה צריך לעקור אותו, כי הרי זה בשאר ימות השנה, אתה צריך להקריב אותו במפואש לשם שלמים, לפי דעתו של רב חיסדא. אז לכן אם לא עקרת ממנו שם פסח, והקרבת אותו לשם שלמים, והקרבת אותו מחוץ לעזרה, זה לא נקרא שהקרבת קורבן כשר. ולכן זה לא נחשב שחוטי חוץ. לעומת זאת, שני השעירים של יום הכיפורים, אתה באמת מייעד אותם לעשות עליהם הגרלה, ששעיר אחד יהיה להשם והשני לעזאזל. אבל גם בלי שאתה תעקור מפורש, אתה יכול פשוט לשלוף את השעיר הזה ולהקריב אותו כקורבן מוסף. לא יקרה שום דבר. לכן אם שחטו אותו בחוץ, חייבים עליו, כי הוא ראוי לקורבן מוסף. בכל אופן, כמו שאמרנו, דעתו של רב חיסדא, שאם שוחטים קורבן פסח באמצע השנה, בט"ו בשבט, מחוץ לאזהרה, אם שחטו אותו לשם פסח, פטורים. כי לשם פסח בתוך האזהרה הוא לא כשר, הוא פסול. אבל אם שחטו אותו לשם שלמים בחוץ, חייבים. כי אם היו שוחטים אותו לשם שלמים בפנים, זה היה כשר. מביאה הגמרא שרבי יוחנן סובר שאין הבדל אם שחטו את הקורבן פסח בשער ימות השנה לשמו או שלא לשמו. ויש שתי דעות אבל בדעתו של רבי יוחנן. קודם כל נראה דעתו של רב דימי. כי עטר רבי דימי אמר בשם רבי ירמיה שאמר בשם רבי יוחנן, פסח ששחטו בחוץ בשער ימות השנה. לפי דעתו הוא חולק על רב חיסדא. אין הבדל אם זה לשמו או שלא לשמו. בין לשמו בין שלא לשמו פתור. אז זה הדעה הראשונה בדעתו של רבי יוחנן. תכף אנחנו נראה את דעתו של רבין בשם רבי יוחנן, שאומר בדיוק הפוך, בין לשמו בין שלא לשמו חייב. בכל אופן רבי יוחנן חולק על רבי חיסדא, כי רב חיסדא חילק בין לשמו לבין שלא לשמו. אם הוא שחט בחוץ את פסח לשמו לשם פסח, הוא יהיה פטור, הוא שחט את זה שלא לשמו, אלא לשם שלמים יהיה חייב. אבל רבי יוחנן לא מחלק בין לשמו לשלא לשמו. ולפי דעתו של רב דימי, בין לשמו בין שלא לשמו. סובר רבי יוחנן שיהיה פטור. לפי דעתו של רבין, שאנחנו נראה מיד, הוא סובר שהוא יהיה חייב. בכל אופן, אמר רב דימי, אמרית לשמעתי קמי דרבי ירמיה. כשרבי ירמיה אמר לי את האמרה הזאת בשם רבי יוחנן, הקשיתי עליו. בישלמה לשמו, זה אני יכול להבין, שאדם שוחט מחוץ לעזרה, קורבן פסח, לשם פסח. אני מבין למה הוא יהיה פטור. כי... גם הם מקריב את זה בתוך האזהרה, זה קורבן פסול, מה זה לשחוט קורבן פסח באמצע השנה? דה לא חזי להי, זה לא ראוי כרגע לקורבן פסח, אז אם אתה שוחט את זה בחוץ לשם פסח, לא, זה לא נקרא שחוטי חוץ, אני מבין. אלא שלא לשמור. אם שוחטים קורבן פסח לשם שלמים שככה זה כשר בשלמות השנה? אמה למה הוא פטור? החזי שלא לשמור בפנים, זה הרי קורבן רגיל. אם היית שוחט בתוך האזהרה, קורבן פסח שלא לשם פסח, אלא לשם שלמים, זה יהיה כשר. אז למה בחוץ הוא לא חייב משום שכותי חוץ? אז רבי ירמיה אמר לי, ואמר לי, לפי דעתו של רבי יוחנן, כך סבר רבי ירמיה בשם רבי יוחנן, בשביל שקורבן פסח בשל ימות השנה יהיה כשר כקורבן שלמים, אתה צריך לעקור מפורש. אם אתה סתם שוחט קורבן פסח באמצע השנה, זה קורבן פסול. כך לפי דעתו של רבי יוחנן, רבי ירמיה בדעתו של רבי יוחנן. אתה צריך במפורש להקריב את הקורבן פסח לשם שלמים. זה הדרך היחידה שהוא יהיה קשר בשעה ימות השנה. לעקור שם פסח ולתת שם שלמים, צריך שזה יהיה בתוך האזהרה. אבל עקירת חוץ לא שמע עקירה, לאו שמע עקירה. הוא לא ראוי לשלמים, הוא עדיין נשאר פסח. לכן, אתה לא יכול להקריב אותו בפנים בצורה כזאת. כי כרגע אתה לא עקרת ממנו שם פסח. גם אם אתה תגיד אלף פעמים ואלף פעמים ואחד, שאתה שוחט את הקורבן פסח הזה לשם שלמים, אם אתה לא עושה את זה באזהרה, לא אמרת כלום. אז זה עדיין נחשב כאילו שוחטת אותו לשם פסח. אם היית שוחט לשם פסח בתוך האזהרה, זה הרי פסול. אז כשאתה שוחט את זה מחוץ לאזהרה, זה לא נקרא שירותי חוץ. זה דעה אחת בדעתו של רבי יוחנן. שזה לא משנה אם שחטת לשם פסח או לא לשם פסח, אם שחטת אותו מחוץ לעזרה, פטור. קורבן פסח ש... בשער ימות השנה, פטור. כי אתה רבין אמר רבי ירמיה אמר בשם רבי יוחנן, דעה אחרת בדעתו של רבי יוחנן. פסח ששחטו בחוץ בשער ימות השנה, גם לפי הדעה הזאת אין הבדל בין אם שחטו לשמו, בין אם שחטו שלא לשמו, רק ההבדל הוא שלפי הלשון הזאת הוא יהיה חייב בשני המקרים. רב דימי אמר בשם רבי ירמיה, בשם רבי יוחנן, שבן לשמו בן שלא לשמו, יהיה פטור בשחוטי חוץ של קורבן פסח בשעה ימות השנה. פה הוא אומר יהיה חייב. שואלת הגמרא, מה, יהיה חייב? ואפילו אם הוא שוחט את הקורבן פסח בשער ימות השנה, לשמו לשם פסח? שאז זה פסול? למה שיהיה חייב משום שחוטי חוץ? ואתנן, שמתי אני חייב, מתי בן אדם חייב, כשהוא שחט קורבן בחוץ? דווקא קורבן שראוי לשחיטה בפנים, אני חייב עליו אם אני מקריב, חייבים עליו אם מקריבים אותו בחוץ. הנה, תראה משנה. ואתנן, לעניין אדם ששוחט קורבן מחוץ לבית מקדש. אתה מפריש בהמה לקורבן, אבל זה מחוסר זמן. מה פורש זה מחוסר זמן? יש שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, בן בגופו. הוא נולד עכשיו, לפני כמה ימים. התורה אומרת, והיה, ש... בהמה שנולדה, שבעת ימים תחת אמו. אתה לא יכול להקריב אותו קורבן. ומיום השמיני והלאה, רק אז ירצה לקורבן. אז הוא עדיין מחוסר זמן בגופו. בן אם החיסרון זמן זה בבעלים. הפירוש, ואיזה הוא מחוסר זמן בבעלים? הוא הפריש קורבן, אבל הוא עדיין לא יכול להקריב את הקורבן, כי הבעלים עצמם עדיין לא הגיע הזמן שלהם להקריב את הקורבן. למשל, הזב והזבה, אלה שהם טמאים בטומאת זב, זו, או זבה שטמאה בטומאת זבה, זו, שבשביל להיטהר הם צריכים לספור שבעה ימים שבהם הם תאו, נקיים, שהם נקיים מהטומאה שלהם, ורק אחר כך הם יכולים להקריב את הקורבן. אז בתוך השבעה ימים האלה הם עדיין מחוסרי זמן, הם לא יכולים עדיין להקריב את הקורבן שלהם. וכן היולדת, תחילת פרשת תזריע, ספר ויקרא, שגם היא צריכה להמתין עד שיגיע הזמן של הקרבת הקורבן שלה. וכן המצורע, שכשהוא מסיים את, את הימים, שהוא, ומגיע הזמן שהוא יצטרך להקריב את קורבנות המצורע שלו, אבל עדיין לא הסתיימו הימים שלו, שהקריבו חטאתם והאשמם לפני הזמן. מכיוון שעדיין הם לא יכולים להביא את הקורבן הזה, אז אפילו אם הם הקריבו את זה בחוץ, מחוץ לבית המגדל, שהם פטורים מהאיסור של שכותי חוץ, כי הקורבן הזה עדיין לא ראוי. מה תגיד? הוא <אח> יכול להקריב את זה סתם בתור נדבה, אין דבר כזה. קורבן חטאת או אשם אי אפשר להקריב כנדבה, זה רק בתור חובה אפשר. אבל אם הם שחטו עולותיהם, לא שעולה אפשר כן להקריב כנדבה, או נזיר למשל. ושחטו את שלמיהם, שקורבן שלמים ראוי כן להקריב אותו כנדבה. הם שחטו את זה בחוץ, הם חייבים משום שחוטי חוץ, כי הם כן ראויים לשם קורבן נדבה. ועל זה אמר רב חלקיה בר טובי, לא שנו. מה שאנחנו אומרים, שאם עדיין לא הגיע הזמן של הקרבת הקורבן ושחטו קורבן אשם מחוץ לעזרה, יהיו פטורים, אלא כשהוא שחט את זה לשמו, ומכיוון שקורבן אשם לשמו פסול, אז בחוץ הוא יהיה פטור. אבל אם הוא שחט את הקורבן אשם שלו לשמו, הוא שחט קורבן אשם לשם עולה, לשם שלמים, אם הוא שחט את זה מחוץ לזרעה, לשם עולה או לשם שלמים, חייב. למה חייב? מעניין, קורבן אשם, אם הוא שוחט אותו לשם אשם הוא יהיה פטור, ואם הוא שוחט אותו לשם עולה או לשם שלמים זה יותר ראוי? בפנים. התשובה היא כן. המשנה בתחילת מסכת זבחים אומרת, כל הזבחים שנסבכו שלא לשמם כשרים. זה כשר. רק זה לא עלה לבעלים לשם חובה. כשהוא יסיים את הימים שלו, ואז הוא יהיה חייב להביא קורבן, אז צריך להביא קורבן אחר. אז אם כן, אם הוא היה מקריב את הקורבן, אשם, לשם עולה למשל, בבית מקדש, הקורבן הזה היה כשר. אז כשהוא מקריב את זה בחוץ, הוא יהיה חייב. עכשיו, נשאלת השאלה, אבל אם הוא שוחט את הקורבן אשם לשמו, שאז הקורבן השם הזה פסול, אז אם הוא שוחט את זה מחוץ לאזהרה, מי הפטור? כי זה לא ראוי להקרבה בפנים. עמאי, למה פטור? אם אומרים, הואיל, או נאמן, נאמר פה שהוא יהיה חייב, הואיל וראויים שלא לשמו בפנים. כי אם הוא היה מקריב את זה באזהרה לשם עולה, למשל, אמרנו שהרי זה כן יהיה קורבן כשר. אז, אז אם הוא היה שוחט את זה... בחוץ, לשם עולה, הרי הוא היה חייב משום שותי חוץ. אז נגיד שאפילו שהוא שחט את זה עכשיו לשם אשם, הואיל ואם הוא היה שוחט את זה לשם עולה, הוא היה חייב, אז עכשיו שיהיה חייב גם מש... לשם אשם. עונה הגמרא, יש הבדל גדול. אך, אשת וכי אתה רוצה להשוות? האטאם, אדם ששחט אשם, לשם אשם, מחוץ לאזהרה, אתה יודע למה הוא פטור? כי באי בא עקירה. בשביל שהאשם הזה ייחשב קורבן כשר ששחטו אותו שלא לשמור, אתה צריך מפורש לשחוט אותו לשם קורבן עולה למשל. ואז הוא יהיה כשר, רק שהוא לא עלה לבעלים לשם חובה. אבל אם אתה שוחט אותו סתם, זה נחשב ששחטת אותו לשם אשם, והוא יהיה פסול באמת. לכן, אם שוחטים אותו בחוץ, זה לא יהיה נחשב שחוטי חוץ כששוחטים אותו לשם אשם בחוץ. ולא אומרים הואיל וזה ראוי לש... שלא לשמור. כי בשביל זה שלא, שלא לשמוע אתה צריך לעקור אותו מפורש ולשחוט אותו מפורש שלא לשם השם. לעומת זאת, האחה, מתי אומר רבי יוחנן שפסח שמקריבים אותו בשאר ימות השנה בין לשמו בין שלא לשמו יהיה חייב כי הוא ראוי לשלמים אומר רבין בשם רבי ירמיה, בשם רבי יוחנן פסח בשאר ימות השנה גם בלי עקירה השלמים נהנהו. בזה הוא חולק, אגב, על רב דימי בשם רבי יוחנן, שסבר שכן צריך עקירה לש... בשביל שהקורבן פסח בשם מאות השנה יקשר, רב דימי אמר בשם רבי יוחנן שצריך מפורש לשחוט אותו לשם שלמים. בזה גם רבין חולק בשם רבי יוחנן ואומר, שלפי דעתו של רבי יוחנן, אם אתה מכיר קורבן פסח באמצע השנה, לא בערב פסח, סתם, זה כבר נחשב כמו לשם שלמים. לכן, אם אתה שוחט אותו מחוץ לעזרה, חייב, בין לשמו, בין שלא לשמו. רבשי, מתנה חייב. כמו דבריו של רבין, כמו שאמרנו עכשיו כדאמרינן, כשרבי יוחנן סובר שקורבן פסח ששחט אותו באמצע השנה, בין לשמו, בין שלא לשמו, אם הוא שחט את זה בחוץ, הוא יהיה חייב. לעומת זאת, אבירמיה מדיפתי. מתני היא פטור, כמו שאמר רב דימי בשם רבי יוחנן, שבין אם הוא שחט את הקרבן פסח לשמוע, בין שלא לשמוע, אם שחט אותו בחוץ לעזרה יהיה פטור. למה? כסבר, פסח בשאר ימות השנה, באי עקירה. כמו שהסברנו בדברי רב דימי. למה לפי רב דימי אומר בשם רבי יוחנן, שקורבן פסח ששחטו אותו בחוץ בשאר ימות השנה, יהיה פטור? כי בין אם הוא שחט אותו לשם פסח, בוודאי שיהיה פטור, כי גם אם יש חטא אותו בפנים, הוא, הוא לא היה כשר. אבל גם אם זה שלא לשמו, ואני משחט אותו לשם שלמים, שאילו היה עושה את זה בתוך העזרה זה היה כשר, אבל פה כשהוא עושה את זה מחוץ לעזרה, זה לא נחשב עקירה. פסח בשאר ימות השנה באי עקירה, ועקירת חוץ לאו שמה עקירה. כשאתה אומר שאתה שוחטר את קורבן פסח לשם שלמים, אתה צריך להגיד את זה בתוך העזרה. אם אתה אומר את זה מחוץ לעזרה, לא אמרת כלום. אז זה נחשב כמו שאתה אותו לשם פסח. לכן, זה לא נחשב קורבן כשר. ששחטו אותו בחוץ ולכן פטור. ופליג דר רב חלקי אברטובי, כמובן שהוא חולק על רב חלקי אברטובי בדעתו של רבי יוחנן שהוא סובר שעקירת חוץ כן נקראת עקירה. אז אם כן היה לנו פה שלוש דעות לגבי קורבן פסח באמצע השנה ששחטו אותו מחוץ לעזהרה. לפי רבי יוחנן יש שתי דעות בדעתו. רב דימי אומר בשם רבי יוחנן שאם שחטו קרובם פסח בשאר ימות השנה בחוץ, פטור. רבין בשם רבי יוחנן אומר, חייב. רב חיסדס סובר תלוי. אם שחטת קרובם פסח לשם פסח מחוץ לאזהרה, פטור. שלא לשם פסח אלא לשם שלמים, חייב. תחילת השיעור הבאנו ברייתה. קנו שני שעירים בשביל לעשות עליהם גורל, לקבוע איזה שעיר להשם ואיזה לעזאזל. לקחו מכסף של תרומת הלשכה את שני השעירים האלה. אז הבריתה אמרה שתי הלכות. הלכה ראשונה, שאותה הסברנו עד עכשיו, שאם לקחו אחד משני השעירים לפני ההגרלה, לפני שהחליטו איזה להשם ואיזה לעזאזל, ושחטו אותו מחוץ לעזרה, חייב משום שחוטי חוץ. ורב חיסדא הסביר למה. הואיל וכל אחד מהם ראוי להיות קורבן מוסף של יום הכיפורים. אבל יש הלכה נוספת שהברייתה אומרת, שאם שחטו אחד מהשעירים אחרי שכבר הגרילו על השעיר, והכהן גדול כבר קבע זה להשם וזה לעזאזל, אז למדנו בברייתה, אמר, אמר מי שהגריל עליהם, ושחטו אחד מהשעירים מחוץ לעזרה, אז תלוי איזה שעיר שחטו. חייו על של שם. אם שחטו את השעיר להשם מחוץ לעזרה, אז חייו, משום שחוטי חוץ. ופטור על של עזאזל, אם הוא שחט את השעיר לעזאזל בחוץ, הוא יהיה פטור, כי זה לא קורבן. מביאה הגמרא לזה מקור בברייתא. תנו רבנן, התורה, כשהבאנו את הפסוקים בפרשת אחרי מות, כשהיא כותבת את האיסור של שחוטי חוץ, היא כותבת ככה: איש, איש מבית ישראל, אשר ישחט שור, או כסף, או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, בכל אופן, אל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן להשם, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונכרתה וכולי, עונשים שלמים. אבל קורבן השם כתוב שם. דייקתא ברייתא. רואים מפה שדווקא אם שוחטים מחוץ לאזהרה קורבן, אז חייבים כרת. אבל אם שחטו בתוך האזהרה בימת חולין, לא כתוב כאן שחייבים על זה כרת. היא קורבן, אז אולי נאמר שזה לא בא למעט את האיסור של שחיטת בהימת חולין בתוך האזהרה, אלא שומע אני אפילו קודשי בדק הבית. לקחו כסף מההקדש שמיועד בשביל לטפח את בית מקדש, לשפץ. לקחו כסף, קנו בזה בהימה. או שאדם הקדיש בהימה לבית מקדש כדי שיהיה שם על ההוצאות השוטפות. זה גם נקרא בשם קורבן. הייתי חושב שאם אדם ישחט את הבהימה הזאת של בדק הבית, תהיה חייב משום שחוטי חוץ שנקראו קורבן. איפה מצאנו שבהימה של בדק הבית נקראת קורבן? הרי לא מקריבים את זה כקורבן. כעניין שמצאנו, שבני ישראל הקדישו בהימות לבדק הבית, שנאמר ונקרב את קורבן השם. כתוב שם בכלל, לא כתוב בהמות, כתוב שם כל מיני חפצים, כלי זהב, אצעדה אדה וכולי, שזה בוודאי לא, ב, לא מקריבים. אתה רואה שהקדש של בדק הבית נקרא גם כן קורבן. הייתי חושב שאם אדם ישחט בהמה של בדק הבית מחוץ לעזרה, יהיה חייב משום שחוטי חוץ. תלמוד לומר, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו. זאת אומרת, היה, זה, זה סוג של בהמה שצריך להביא אותה אל פתח אוהל מועד. כל הראוי לפתח אוהל מועד, ולא הביאו לאוהל אל מועד, אלא שחט אותו בחוץ, חייב עליו כשהוא שוחט אותו בחוץ. אבל של בדק הבית, כל שאינו ראוי לשחוט אותו לפתח אוהל מועד, אין חייבים עליו אם שחטו אותו בחוץ. קודשי בדק הבית אסור לך לשחוט אותו בתוך האזהרה. אז אה, לא חייבים על זה משום שחוטי חוץ. ממשיכה ברייתא. הוציא אלו שאין ראוי לפתח אוהל מועד. סתם ככה בהמה שהקדיש אותה לבדק הבית. היא באמת לא ראויה לאוהל מועד. אבל יש שני מקרים של בהמות שהן לא קורבן, אבל הן קדושות בקדושת בדק הבית, שהן כן ראויים בבחינה מסוימת לאוהל מועד. איזה שתי בהמות? פרת חטאת, ולא הוציא פרת חטאת, פרה אדומה. לא שוחטים אותה באזרה, שוחטים אותה בהר הזיתים. אבל כתוב שם, ועיזה. צריך לעזות מהדם של הפרה אדומה, הכהן עומד בהר הזיתים, הוא מזה מהדם של הפרה אדומה, הוא צריך לראות את הפתח של אוהל מועד, אל נוכח פני אוהל מועד. אז זה כן שייך לאוהל מועד. אולי נאמר שאם אדם שוחט פרה אדומה מחוץ לעזרה, יהיה חייב, משום שחוטי חוץ. ושעיר המשתלח, שגם אותו לא מקריבים, אבל שהוא ראוי לבוא אל פתח אוהל מועד, כי עושים עליו הגרלה בתוך העזרה, בינו לבין השעיר להשם. אולי אם אדם ישחט אותו בחוץ, הוא יהיה חייב משום שחוטי חוץ. תלמוד לומר, לא להקריב קורבן להשם. בתור קורבן להשם, מי שמיוחדים להשם. יצאו אלו פרה אדומה ושעיר לעזאזל, שאין מיוחדים לקורבן להשם. זאת אומרת, שמלהשם אתה ממעט. הייתי חושב שאפשר, שחייבים גם על שעיר לעזאזל ועל פרה אדומה, אם שוחטים אותם מחוץ להזרה. כתוב להשם זה ממעט, כי אותם לא מקריבים קורבן. שואלת הגמרא ולהשם להוציא הוא? זה בא למעט? הוא רמין ובוא אני אתן לך סתירה, ואני אביא לך סתירה ממקום אחר? הפסוק אומר שבאימה, ביום שהיא נולדה אתה לא יכול להקריב אותה קורבן. רק מיום השמיני והלאה, מהיום של הלידה, רק אז ירצה לקורבן אישה להשם. דורשים מזה, מהיום השמיני הם ראויים לקורבן אלו אישים להקריב אותם על האש של המערכה. דווקא לקורבן. מניין שלא יקדישנו מחוסר זמן. אולי הוא יכול להקדיש את הבהמה ביום שהיא נולדה, או בתוך השמונה ימים, בתוך השבעה ימים, והוא לא יקריב אותה, אלא ימתין שיעברו עליה שמונה ימים, אבל להקדיש הוא כבר יקדיש בתוך השמונה ימים. מניין שלא יקדישנו אפילו מחוסר זמן. תלמוד לומר, מיום השמיני והלאה, ירצה לקורבן. אפילו להקדיש קורבן. אתם תלמדו לא לומר קורבן. ברגע שאתה מקדיש אותו כבר נקרא קורבן. מה לומדים מלהשם? לא למעט, כמו שראינו מקודם, אלא לרבות, לרבות שעיר המשתלח. שאתה לא יכול לקבוע את השעיר שהוא יהיה השעיר שמשתלח לעזאזל לפני שהוא בן שמונה ימים. אתה רואה מפה שלהשם, בא לרבות, אז למה מקודם אתה ממעט? בפסוקים של שחוטי חוץ. לתרץ את הגמרא, זה תלוי לפי העניין של הפסוק. אמר רבא, הטם מעניינה דקרא ואחא מעניינה דקרא. בכל מקום זה תלוי לפי העניין. הטם, לעניין שחוטי חוץ, אל פתח או אל מועד, כל דבר שראוי לפתח או אל מועד, חייבים עליו אם שוחטים אותו מחוץ לאזרה. זה בא לרבות. אז לכן כשכתוב להשם זה כבר מיעוט. להוציא. שזה בא למעט ששעיר המשתלח, אם שוחטים אותו מחוץ לעזרה, פטורים עליו משום שחוטי חוץ. לעומת זאת, האחה ישר התורה ממעטת ומגבילה. די אישה, כתוב שבא לקורבן אישה, לה, שהם דווקא אלה שבאים על האש של המערכה, עליהם נאמר שרק מגיל שמונה ימים הם רצויים. זה בא למעט הכל, זה בא להוציא אפילו שעיר המשתלח. לכן כשכתוב להשם זה לא בא למעט עוד משהו, כי כבר מעטנו הכל, אלא להפך זה בא לרבות. בא לומר כל דבר שהוא להשם, אפילו שעיר המשתלח, אל תקדיש אותו ואל תייחד אותו בתוך השמונה ימים ללידתו. פחות משמונה ימים אתה לא יכול להביא שעיר, לייעד אותו להיות שעיר המשתלח. למה? כי התורה אומרת להשם. כל דבר שבא להשם, אל תייעד אותו לפני שהוא בן שמונה ימים. תעמא דרע ברחמנא. הלו רבי, אם התורה לא הייתה מרבה להשם, מה הייתה אומר? אב ואמינא שעיר המשתלח קדוש, אפילו במחוסר זמן, אפילו לפני שהוא בן שמונה ימים. אז מה תעשה? נולדו שני שעירים, אחד מהשעירים שנולד כמה ימים לפני יום כיפור, ככה באמצע עשרת ימי תשובה. אתה תביא אותו לאזהרה שיעשו עליו גורל? בתוך השמונה ימים ליום שהוא נולד? רגע, אולי הוא יצא בגורל שהוא צריך להיות השעיר להשם? הרי כל אחד מהשעירים, אתה לא יודע איזה מביניהם יצא בגורל שהוא יהיה להשם. ואין הגורל קובע אלא בראוי להשם. זאת אומרת, כל אחד מהם צריך להיות ראוי להיות לקורבן להשם. והרי פחות משמונה ימים, אתה לא יכול להקריב את השעיר הזה להיות שעיר לחטאת להשם. מתרץ את הגמרא. פה מדברים לפי הדעה שסוברת שלא חייבים לעשות גורל. מדובר פה במקרה שלא צריך לעשות גורל. אמר רב יוסף, רע, מה אני, אתה יודע לפי מי נאמרה ההלכה הזאת, לפי דעתו של חנן המצרי היא. לפי דעתו, יש מקרה שאתה מביא את השעיר לעזאזל בלי גורל. למשל, היו שני שעירים, כבר עשו עליהם גורל זה להשם זה לעזאזל, השעיר לעזאזל מת. הוא אומר חנן המצרי, אתה מביא שעיר אחר, אתה לא צריך לעשות עליו עוד גורל. מביא עוד שעיר והוא יהיה השעיר לעזאזל, אז אתה יכול לקחת שעיר אפילו שהוא בתוך השמונה ימים היית חושב. לכן התורה צריכה להגיד להשם לרבות שגם שעיר המשתלח אתה לא יכול לקחת אותו בתוך השמונה ימים ללידתו. איפה, ח... איפה... נאמרו דבריו של חנן המצרי? בטניה. חנן המצרי אומר, אפילו שכבר שחטו את השעיר להשם והדם של השעיר כבר בכוס ואתה בא לתת מהדם בקודש הקודשים, בהיכל ומת השעיר המשתלח, מביא אחר, מביא חברו. אתה לא צריך לעשות הגרלה לפי דעתו של חנן המצרי. הולך מביא מהעדר איזשהו שעיר, זה יהיה השעיר לעזאזל, ומזווג לו. אז את השעיר הזה, אולי הייתי חושב שאתה יכול לקחת את השעיר שנולד בשמונה ימים האחרונים, עדיין לא עברו עליו שמונה ימים, זה כתוב להשם לרבות, שגם שעיר המשתלח צריך לעבור עליו השמונה ימים מלידתו. שואלת הגמרא, אימר דשמאת דשמאתי לחנן המצרי דלת ליה דחוין. הוא סובר שאני לא דוחה את השעיר להשם. זה שמת השעיר המשתלח זה לא אומר שהדם שבכוס מהשעיר להשם נדחה, ואתה יכול לשפוך את זה. אלא אתה יכול להשתמש עם אותו דם. והוא חולק על רבי יהודה שסובר שכן שופכים את הדם. דלת לי הגרלה? מי אמר שחנן המצרי סובר שאתה שעיר לעזאזל, שאתה עכשיו מייחד, אתה יכול פשוט לקחת אותו מהעדר ולייחד אותו בלי הגרלה? משם אטליי? אז מה, איזה עוד אפשרות יש לך? יש לי עוד אפשרות. דילמה, מייטי, אולי מביא עוד שני שעירים אחרים, ומגריל איזה לעזאזל ואיזה היה אמור להיות להשם, וזה שיצא להשם, אני לא אלך לשחוט אותו, כי כבר יש לי שעיר להשם, אלא מה, אני אשלח אותו למרעה של הקדש, עד שיהיה בו מום, ואז הוא יימכר. אבל מי אמר לך שאי אפשר לקחת את השעיר לעזאזל בלי גורל? איפה מצאנו דעה שסוברת, שאפשר לקחת שעיר לעזאזל בלי לעשות עליו גורל? כי אם אתה צריך לעשות עליו גורל, בכל מקרה אתה חייב לקחת שני שעירים שראויים לקורבן. לא צריך פסוק ללמד אותי שהשעיר לעזאזל צריך להיות אחרי השמונה ימים. כי הרי השעיר לעזאזל היה יכול גם להיות שעיר להשם, כי הגורל הוא זה שקובע. אלא אמר רבי יוסף, אמני רבי שמעון היא. פה זה נאמר, הדרשה הזאת, לפי דעתו של רבי שמעון, שהוא סובר שאפשר לקחת את השעיר לעזאזל גם בלי הגרלה, ברגע שמת שעיר לעזאזל אחד, נתניה. מת אחד מהם, מביא חברו שלא בהגרלה, דברי רבי שמעון. סובר רבי שמעון, שאת השעיר לעזאזל, אם מת שעיר לעזאזל אחד, אתה בא להביא שעיר לעזאזל אחר? קח אותו מהעדר, אתה לא צריך לעשות הגרלה נוספת. אם כן, או היית חושב אולי שאתה יכול לקחת שעיר אפילו שנולד לפני כמה ימים? כי הרי הוא ממילא לא הולך להיות קורבן. בשביל כתוב ריבוי להשם, שגם השעיר לעזאזל חייב להיות אחרי השמונה ימים ללידתו. זו אפשרות אחת. למה צריך לרבות ששעיר לעזאזל צריך להיות אחרי השמונה ימים? אפשרות שנייה, שאפשר להביא שעיר לעזאזל בלי הגרלה, רבי אמר, כגון שאומם. כבר הביאו שני שעירים, עשו גורל, זה להשם, זה לעזאזל, השעיר לעזאזל נהיה בו מום. אתה לא יכול עכשיו לשלוח אותו לעזאזל. אז מה אתה עושה? אתה פודה אותו על שעיר אחר. חיללו על שעיר אחר. כיוון שהוא בא מכוח של השעיר לעזאזל שעלה בגורל, אתה לא צריך לעשות את הגרלה חדשה. ועל השעיר הזה היה עולה בדעתנו שהוא יכול להיות בתוך השמונה ימים ללידתו. לכן מחדש את התורה להשם לרבות שגם השעיר לעזאזל צריך להיות אחרי שמונה ימים. שואלת הגמרא, ומינת תימא דפסיל בי מומה? מי אמר שהשעיר לעזאזל צריך להיות תמים בלי מום? הרי הוא לא מקריבים אותו קורבן. שולחים אותו לבצוק שם, לעזאזל. מי אמר שהוא צריך להיות תמים? דתניא. התורה, כשהיא כותבת את האיסור להקריב קורבן בעל מום, כתוב, וישה לא תיתנו מהם על המזבח להשם. וישל לא תיתנו מהם, איזה חלק מהקורבן מקריבים על האישה, על האש של המזבח? אלו החלבים שמקטירים אותם על האש, ההימורים, אותם חלקים של הקורבן שמקטירים על האש של המערכה. אם היה כתוב וישל לא תיתנו, אין לי אלא כולן. שאסור, שכולן אני לא יכול לתת על האש של המערכה אם זה קורבן בעל מום. מקצתן מניין שגם זה אסור. אם יש לי פה קורבן באלמום, אסור לי אפילו מקצת ההימורים להקטיר על גבי האש של המזבח. תלמוד לומר, ואישה לא תיתנו מהם. אפילו חלק מההימורים אסור לי להקטיר על המזבח אם זה קורבן באלמום. למה, לא, למה כתוב, ואישה לא תיתנו מהם על המזבח? מזבח זו זריקת דמים. אתה לא יכול גם לזרוק את הדם של קורבן באלמום על גבי המזבח. המשך של הפסוק, כן, וישל לא תיתנו מהם על המזבח להשם. מה המילה להשם באה ללמד? לרבות שעיר המשתלח. זאת אומרת, התורה מפורש מלמדת אותנו שגם שעיר המשתלח אסור שיהיה באלמום. אנחנו יודעים שאסור ששעיר המשתלח יהיה בעל מום, וגם למדנו דרשה מלהשם שאסור שהשעיר המשתלח יהיה לפני שמונה ימים ללידתו. למה התורה צריכה ללמד פעמיים? פעם אחת על זה ששעיר המשתלח צריך להיות אחרי שמונה ימים כמו כל קורבן? וגם הוא צריך שיהיה תמים, בלי מום, כמו כל קורבן. תלמד אותי מקרה אחד שהשעיר המשתלח צריך להיות כמו כל קורבן, ואני אלמד על המקרה השני. או שתלמד אותי שהוא צריך להיות תמים, אני, apost槍, אני אבין שהוא צריך להיות אחרי שמונה ימים, או שתלמד אותי שהוא צריך להיות אחרי שמונה ימים, אני אבין שהוא צריך גם להיות תמים. אומרת הגמרא, לא, צריך שתי לימודים. הצטריך למכתב שבעל מום פוסל בשעיר המשתלח, והצטריך למכתב שהוא צריך להיות אחרי שמונה ימים, ואם הוא מחוסר זמן, הוא פסול לשעיר המשתלח. די כתב רחמנא היינו אומרים, אתה יודע מה הסיבה ששעיר המשתלח צריך שיהיה אחרי שמונה ימים? משום דלומטי זמני. עדיין לא הגיע לזמן שהוא ראוי להשתמש בו לקודשים. אבל בעל מום, דמטי זמני. הוא כבר הגיע לזמן שהוא ראוי להיות קורבן. ואם מה לא, אולי נאמר שאין שום בעיה לקחת שעיר המשתלח אם יש בו מום. והיא כתב רחמנה שבעל מום לא ראוי להיות שעיר המשתלח. הייתי אומר, אתה יודע למה? משום דה דמאס. זה לא מתאים להביא כזה שעיר בשביל עבודת השם. זה מאוס. אבל מחוסר זמן, אדרבה. ככה הוא חדש, רק יצא לאוויר העולם. דה לא מאיס. אימא לא. אולי זה לא נפסל בשביל להיות שעיר המשתלח. צריכה, לכן צריך לכתוב ששעיר המשתלח צריך להיות אחרי שמונה ימים, והוא צריך להיות תמים בלי מום. מקרה שלישי שהתורה צריכה ללמד אותנו, ששעיר, אם הוא עדיין... לא הגיע זמנו להקריב קורבן, הוא לא ראוי להיות שעיר המשתלח. רב אמר כגון שהיה לו, לזה שמכר את שני השעירים לבית מקדש, היה לו איזה חולל עלינו בתוך ביתו, והיה חייב לאכול בשר, וזה היה סכנת נפשות, היה מותר אפילו לחלל עליו את יום הכיפורים. ושחט עיזה. את אמו של השעיר שיצא על שעיר לעזאזל, שחט אותה. למרות שאסור לשחוט בהמה ביום הכיפורים, פה זה היה בשביל פיקוח נפש, בשביל אותו חולה. עכשיו, מה יצא? הסע... האמא של השעיר נשחטה היום. אתה לא יכול לשחוט עכשיו, אתה לא יכול לשחוט את השעיר לעזאזל. כי התורה אוסרת לשחוט אותו ואת בנו ביום אחד. אז יוצא אם כן, שהיום השעיר המשתלח נהיה מחוסר זמן. מחוסר זמן זה לא רק אחרי ש ש ש שצריך להקריב אותו אחרי שמונה ימים. כל בהמה שהיום אי אפשר להקריב אותה, נקראת מחוסר זמן. יש לנו פה מקרה מחודש של מחוסר זמן, שהסיבה שאני לא יכול להקריב אותו היום, גם אם עברו הרבה ימים מאז שהוא נולד, יותר משמונה ימים, הוא היום מחוסר זמן, כי אני לא יכול לשחוט אותו היום, כי היום שחטו את אמו, צריך לחכות למחר. אז זה מקרה מחודש של מחוסר זמן, שאפילו אחרי ההגרלה יכול להפוך להיות השעיר המשתלח מחוסר זמן. בזמן ההגרלה הוא לא היה מחוסר זמן, היה אפשר לשחוט אותו. אחרי ההגרלה שחטו את אימו, עכשיו יהיה אפשר לשחוט אותו, אז הוא עכשיו נהיה מחוסר זמן. ועל מקרה כזה מחדש את התורה, שאי אפשר כזה שעיר לשלח אותו לעזאזל. שואלת הגמרא, מה? מכירי גבנה מהסיר? אני לא יכול לשלוח את השעיר הזה לצוק? בגלל ששחטו את אמו? אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, אמר רחמנה. והי, לשלוח אותו לצוק לאו שחיטה היא. אז מי אמר שגם זה אסור? מתרץ את הגמרא, זה לא שחיטה? האמרי במערבה, בארץ ישראל אמרו, דחייתו לצוק, זוהי שחיטתו. זה נקרא ממש כמו שחיטה. וגם על זה נאמר האיסור של אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. ואם כן, אתה לא יכול עכשיו לשלוח את השעיר הזה לעזאזל כי היום אסור לשחוט אותו. זה מקרה שהתורה מלמדת אותנו שמחוסר זמן נוהג גם בשעיר המשתלח. אתה צריך לקחת שעיר אחר בשביל להשתמש בו כשעיר המשתלח ועד כאן דף סג.